חדשות ספורט יום שישי 22 בדצמבר. מחר יחלו משחקי המחזור ה-15 בליגת העל. בני יהודה מול הפועל אשקלון. הפועל חיפה מול מכבי פתח תקווה. מכבי תל אביב מול עירוני קריית שמונה. במשחק נוסף שיהיה מחר במחזור ה-15 בליגת העל, הפועל עכו מול מכבי נתניה. ביום ראשון יימשכו משחקי המחזור ה-15 בליגת העל, הפועל רעננה מול בני סכנין ומועדון ספורט אשדוד מול ביתר ירושלים. ביום שני ינהלו משחקי המחזור ה-15 בליגת העל במשחק בין הפועל באר שבע למכבי חיפה. כדורגל היום בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית, נפרדו מכבי אחרי נצרת ובני לוד בשוויון 0-0. עירוני נשר ניצחה 1-0 את הפועל ראשון לציון. הפועל כפר סבא ניצחה 3-0 את נצרת עילית. הפועל מרמורק ניצחה 1-0 את ניר רמת השרון. מכבי הרצליה הפסידה 1-2 להפועל חדרה במשחק שהיה היום בליגה השנייה בישראל, בליגה הלאומית. כדורסל, אתמול ביורוליג ביד אליהו, ניצחה מכבי תל אביב את פנרבחצ'ה 82-73. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.